היי מתוקימים, ברוכים הבאים לפרק החדש של הוולוג שלי! ואם עדיין לא עשיתם סאב לערוץ של גלידות נסטלה, אז דחוף כאילו, צפייה מהנה! קוקי מיטה! חתיכו זה החבר החדש שלה? אפשר כבר לקרוא לך קוקי חתיכו? עזבו אותה, היא מפורסמת מדי בשביל שאלות! לישון תרגע! היי מתוקימים, אני וצער חתיכו לא ביחד, לא נשואים ולא מתגרשים. תודה וביי! איזה חום, כמעט הפכתי לשלולית. יאו, בואי נמציא שלולית בטעם גלידה. שלולידה, בחופש הזה ילדים יאכלו גלידה ישר מהמדרכה. לא נשמע בריא לאכול מהמדרכה. אוף, לא נורא, יש לי עוד ים רעיונות. אולי... אמרת ים? בוא ניסה לים. ים זו חוויה רוחנית. בים עולות לי המחשבות הכי עמוקות. אני מעדיף לשבת ברדודים ולחשוב מחשבות רדודות. היי דקלה. קוקי, תפתחי את... מציצים לכוכבים, כן, כן. ועכשיו לחדשות החמות של הקיץ הכי חם עם היוטיוברית הכי חמה שמשתפת בסודות הכי חמים. אני וצער חתיכו ביחד, נשואים, מתגרשים. ביי! קוקי, תאשרי את השמועות, זה יביא מלא עוקבים. אבל זה שקר! נו, זה באינטרנט, לא בעולם האמיתי. היי מתוקימות, השמועות עליי ועל חתיכו... נכונות! קוקי וחתיכו לנצח! תרשמו ותעקבו וצלצלו בפעמון לעוד עדכונים עליי ועל צער! ביי! אוי לא. היי חתיכו. תגידי, את משוגעת? חברה שלי זרקה אותי בגללך. סורי. אתה רוצה שאני אדבר איתה? לא. רוצה להיות החברה החדשה שלי? לא, תודה. מה? קוקי, למה את כזאת קרה אליי? זה לא אישי, אני קרה לכולם. קרה באופי או קרה בגלל שאת גלידה? סליחה? קוקי היא הרבה יותר מגלידה. קוקי לידה, הרבה יותר מגלידה. אני יותר מגלידה כי אני גם הוגיה, או שאני הוגיה עם גלידה? מה בקודם? הגלידה או ההוגיה? אוף, אני גם רוצה מחשבות עמוקות כמו שלך.